דקה וחצי! השינוי של שם הקבוצה נעשה מכיוון שאיליה הוא בן העיר, הוא חבר שלנו קרוב, של הגיל שלי, של המחזור שלנו. ואנחנו ביקשנו מהמדריך שהיה בזמנו להחליף את השם, כי הוא חבר מהקהילה, הוא חבר לחיים, הוא המשפחה שלנו, וגם סגול, צבע העיר, העיר עושה נצרתי, אז זה הכל התחבר ביחד, גבעתי, ועכשיו אנחנו צוות סנקין. קודם כל זה כבוד בעצם להצניח את איזשהו חייל, את איליה סנקין, שבעצם אנחנו גם מלווים את המשפחה. אנחנו ממש צמודים למשפחה ומלווים אותה כל הדרך, וזה כבוד בשבילנו. כשם שאנחנו צועקים את השם שלו, סנקין, בזמן האימון, זה גורם לי להרגיש שאני עוסקת בהנצחה של חייל. ומעבר לזה שאני עוסקת בהנצחה של חייל, שזה דבר כל כך חשוב, אנחנו החניכים תמיד דואגים בכל מקום שאנחנו. אנחנו רק צועקים ומראים לכולם לזכר מי אנחנו מתאמנים, לזכר איליה סנקין. איך השני השפיע עליי? לקחת את זה יותר אישי. זה חבר בסוף, מי שאני מכיר, אז זה גורם יותר גאווה ללבוש את החולצה. אני לוחם, וכל הלוחמים שנפלו בחרבות ברזל, אין צורך להכיר את הבן אדם, לא להכיר את הבן אדם, זה קשר דם של לוחמים, שבעצם אני מרגיש חלק מהמשפחה. וחשוב לי כל הדברים שאני עושה למען הקבוצה ולמען המשפחה. אני רואה ערך, זה נהיה יותר משפחתי, יותר קהילתי. סנקין זה נהיה מותג בעיר, ויש לנו דיבורים טובים. שנה שעברה אנחנו לקחנו ביום ספורט את המקום הראשון לזכרו באירוע המחוזי שהיה לנו. שאחרי שניצחנו ביום ספורט, כשבאנו לאמא שלו ביום שבת בבוקר עם הגביע, שם הרגשתי. אני הרגשתי שם כל כך משמעותית, והרגשתי שם שאני נתתי את כל כולי כדי שאנחנו נקבל את הגביע הזה. לאחר מכן הלכנו משפחת סנקין היקרה, ישבנו איתם לארוחת ניצחון, נתנו להם את הגביע. אנחנו נמצאים בכל הארץ, אם זה ימי ספורט, אם זה סדרות, אנחנו מגיעים והצוות צועק צוות סנקין, פנתרה הגליל, ובעצם שואלים מי זה הסנקין, מאיפה זה הגיע, ואנחנו מספרים על איליה. אל תשכחו למה אנחנו פה, אנחנו מזרים את הגביע למשפחת סנקין. יש! יש יותר מדי ערכים, אני אגיד כמה באמת חשובים לי. קודם כל זה אמינות, בכל דבר אמינות זה חשוב, אם זה מתחיל מהבית, אם זה באימונים, לעזור אחד לשני, לא משנה איפה אתה נמצא, אם אתה מכיר את הבן אדם, לא מכיר את הבן אדם. להיות חבר, להיות אח קודם כל. מי שאתה לא מכיר, תן לו יד, תשאל אותו מה שלמה. בתור חניך לצוות סנקין, לוחם לעתיד, אתה צריך לעזור לכולם. בסופו של דבר אנחנו עם ישראל, אוהבים לעזור אחד לשני. מה שאני לוקחת להמשך מהאימונים זה איך להיות בן אדם יותר טוב, לעזור בכל מקום שאליו אני מגיעה. כמו שבצוות סנקין אנחנו עוזרים באמצע האימונים אחד לשני, ככה אני יודעת שבהמשך אני אעזור לחברים שלי ואדרבן אותם עד לקצה שלא יוותרו. כמו אחים של איליה, כי על זה אנחנו גדלנו. על להיות משפחה קודם כל, לעזור אחד לשני, ולהצטיינות. אני יודעת שאני מגיעה לאימון ויש לי מישהו שיעזור לי וידחוף אותי קדימה. לגייס עוד חניכים, שבעצם מכיתות י' עד י"ב, להביא עוד דור צעיר למדינת ישראל, לגדל עוד לוחמים.